להפריד אותו. התחלתי, זה קפץ לי הגדרה קודם כל. אם אני רוצה להגדיר משהו, אני צריך להפריד אותו. ואם אני... להפריד אותו במובן, להפריד אותו במובן של להבדיל בינו לבין ההפך שלו. כן, כן. במובן הזה. כן. להבדיל בינו לבין ההפך שלו, לעשות אותו בנפרד. אוקיי. ואם אני רוצה כאילו להגיע לאחדות שלו, לאחדות, למשל, כי ההגדרות כאילו מפריעות לי להגיע להבנה האחת. כי מה שאנחנו לומדים, מה שאני לומד פה אני חושב, זה שכאילו יש שכל אחד שהוא... שנייה, אז מה התחלת? אז קודם כל הוא הסביר את היתרון, יתרון בלעשות תרגיל מבודד, ואתה בעצם לקחת את זה כאנלוגיה למצבים שבהם צריך ליצור נפרדות. למרות שזה קצת שונה, ברמה הלוגית, למה זה קצת שונה? כי בתרגיל מבודד, גם אם אתה לא עושה מבודד, עדיין יש משמעות כלשהי. גם לפי מה שאמרת שהבנת ממנו. נכון. נגיד שאומר, תעשה תרגיל מבודד. זאת אומרת, שאם אתה לא תעשה תרגיל מבודד, אם תעבוד על השריר במקביל עם עוד, עדיין יהיה לזה משמעות. עכשיו, לעומת זאת פה, אם אתה לא תבדיל בין דבר להיפוכו, אין לזה שום משמעות. זה קצת שונה באנלוגיה, אתה מבין מה אני אומר? כי פה כאילו, פה הוא אומר לך, תראה, אתה יכול לפתח אותו גם פה, אבל אתה צריך לבודד אותו. נניח, שזה מה שהוא אומר, אוקיי? אבל פה, לעומת זאת, אם אתה לא תבדיל, אז אין שום משמעות. לא, למה זה קרוב מאוד? אני לא אמרתי שזה לא קרוב. אני בעד, אפילו... יש כאלה ילדים שיש להם גנטיקה, לא מתפתח להם כתף, לא מתפתח להם שריר תאומים, והם יעבדו, כל השרירים משולבים, וגם אם יבודדו את זה, לא גודל, לא גדל, לא גודל. הם צריכים לקחת את השריר הזה ספציפית, לפי הנחייתו. אתה עכשיו הולך להגיד משפט שסותר את מה שאמרת לפני שנייה. יום שלם לעבוד עליו, לא, זה סתרתי. אתה אמרת לפני שנייה, גם הם עובדים על זה? עובדים על זה, כאילו שני תרגילים, זה לא עובד להם. שני תרגילים כולל... זה לא נכון. רגע, לא סיימתי. שעובדים על זה, עובדים עם הרגל, עושים את זה. זה נותנים לו שני תרגילים. לא מספיק, צריך לבודד הכל. יום שלם לתת לו פעמיים בשבוע, שעה לעבוד רק עליו. אז זה כן ישפיע. אז... טוב, בוא נתחיל מההתחלה. אמרת תוספת, זה לא מקביל בדיוק, לא הבנתי. אני ניסיתי עכשיו לדחוף את זה. אני אמרתי שנייה, אני אמרתי משהו כזה. במבודדים, בתרגילים, על פי הפשט, כאילו, יש תועלת, גם אם אתה נגיד תיקח שריר מסוים, ותעשה תרגיל שמכיל גם אותו, עדיין גם השריר הזה יקבל תועלת. נכון. זאת אומרת, גם באחדות, כאילו, כביכול עדיין יש משמעות לשריר. נכון. לעומת זאת, אם הוא אומר ומה הוא אמר באנלוגיה שלו? הוא אמר שבשביל ליצור משמעות צריך לעשות נפרדות. נכון. אבל אם לא תעשה נפרדות, אין שום משמעות למושג. נגיד טוב ורע, אם אתה לא תפריד בין טוב ורע, אין לזה שום מושג, אין לזה שום משמעות. זה לא כאילו יהיה יותר. אבל מה שכן, הדוגמה השנייה שהוא הביא, נגיד לגבי משפטים, אז הוא אמר נגיד לגבי מילים, אם חשוב לך שכל מילה תהיה הכי יפה, אז תתחיל לדייק בכל מילה, איך אמרת אותה, איך לא אמרת אותה. לעומת זאת, אתה עדיין יכול להגיד באופן כללי את המשפט, וזה גם יבינו אותך. למרות שאם אתה נדבר, תשים תשומת לב למילה הראשונה, אתה יכול לדפוק את כל שאר המשפט. לא בהכרח, לא בהכרח. למה? אם אתה שם לב יותר מדי למילה אחת, אז אתה קצת שוכח את השאר. אתה יכול לפגור גם ב... בסדר, אז הנה הוא מצא עוד אנלוגיה. אם אתה תעשה רק את שריר אחד, אתה תדפוק את השאר. אולי תזניח את השאר. לא, תעשה את זה בגלל השאר. אוקיי, עכשיו בוא נתחיל מההתחלה. יש גם להפך לזה, שכאילו... עכשיו בוא נתחיל מההתחלה, אדוני, בוא נתחיל מההתחלה עכשיו, מההתחלה. אוקיי. זה דווקא הביא אותך לאחדות. מההתחלה... יאללה. מה אתה אומר שהוא אמר? לא, זה חשוב שתבין את זה. שאם רוצים לפתח שריר ספציפי, שהוא לא התפתח בתרגילים... בוא נניח, שעכשיו אתה תגיד לי מה הוא אמר. הוא לא התפתח בתרגילים הכוללים. שנייה, בוא נניח שעכשיו תגיד לי מה הוא אמר. נניח שתגיד לי בדיוק מה הוא אמר, מילה מילה. לא משנה. עכשיו, השאלה היא, נגיד ששמעת מה הוא אמר, איך אתה יכול לדעת אם זה נכון או לא? עליי. מה, איך אתה יכול לדעת? תסביר לי. אם אתה עושה את זה וזה עובד לך, זה נכון? לא, יש לי שירים שהתפתחו. מישהו אמר משהו. ואתה רוצה לדעת אם מה שהוא אמר אם זה נכון, או לא נכון. אז אתה פשוט בודק עליך. כן, אם זה עובד. זאת אומרת, אם מישהו מחל תכניס עד לחשמל, ואתה אומר, איך אני יודע אם זה נכון? בוא נכניס, נראה, אם אני אמוץ, סימן שלא צריך להכניס. אם לא, אז אפשר להכניס. זה מה שאתה אומר, אתה שיטה?
מי שומע לך, אם תיפול מהצוק, אתה תמות. אתה אומר, איך נדע אם זה נכון או לא? בוא נקפוץ. אם אני אמות, סימן שזה נכון. זו השיטה, ככה בודקים זה נכון או לא. לא, תלוי במה. תלוי במה. בדברים שאפשר בלי שיגרם הרבה נזק. יפה, אז קודם כל כבר נוצר לנו שאלה, ואם אי אפשר, ואם צריך לבדוק, צריך נוסחה איך לבדוק אם זה נכון או לא. אם צריך נוסחה לבדוק, עכשיו דבר נוסף, בוא נגיד שאתה תעשה את זה וזה יעבוד לך. נגיד שמישהו אומר לך, תקשיב, אם אתה רוצה לזכות בלוטו, תמלא את המספר הזה והזה והזה ותזכה, ואתה ממלא ואתה זוכה. זה אומר שהוא יודע תמיד מה המספרים של הלוטו? או שבמקרה יכול להיות שהוא מכר המספרים של הלוטו. זה נכון. רגע, שנייה, זאת אומרת, רגע, אם הוא מציע עצה ואתה מקיים אותה וזה עובד לך, זה עדיין לא אומר שהעצה שלו נכונה. זה נכון. נו, אז איך הדין אם אתה יכולה לעלות? אבל מה קרה? קרה שכשהוא אמר את זה, אמרתי, וואלה, זה נכון, אני ככה חושב כל הזמן. למה לא עשיתי את זה? ברור. זאת אומרת, אני כבר, זה היה לי. רגע, שנייה. למה כשאתה אומר את האמת אני מבין אותה? למה כבר הבנתי אותה כבר? לא, לא, עוד דברים ועבורי. תקשיב רגע אחד, אתה כאילו אומר, כשאומרים לך משהו שאתה חושב שהוא האמת, אתה אומר, אה, זה האמת. כאילו בסוף, ואיך אתה יכול לדעת אם מה שאתה חושב זה האמת או לא? לא, רגע, שנייה, יש כן יכול לדעת. לא יכול לדעת. לא ב-100%, ב-95%. לפי שככה אתה כל הזמן חושב? לא, בגלל שיש לי ניסיון עם זה, ראיתי אנשים אחרים עם זה. היה בן אדם בשואה, היה בן אדם בשואה שהוא שמע מישהו, הוא שמע אומר שמע ישראל, אז הוא נזכר שהוא כשהילד הוא שמע שמע ישראל, אז הוא נזכר שיש אלוהים. אז מה אם אתה חשב, אמרו לך שהיית על ידי ששמע ישראל? מי אמר שיש אלוהים? כאילו, איך זה קשור? אוקיי, אז איך בודקים את זה? אז איך בודקים? מישהו תעצה, איך אתה יכול לדעת אם היא נכונה או לא? כי עוד פעם, זה שהיא עובדת אצלך, זה גם לא אומר שהיא נכונה. אולי זה עובד רק אצלך. תגדיר את האגן שלה. תגדיר נכונה. כשמישהו אומר עצה, אם הוא היה אומר, יש אנשים שעבורם יכול להתאים ככה וככה, והוא בודק ועבורו זה יכול להתאים, אז העצה נכונה, כעובדתית, אומר, יש אנשים שזה יכול להתאים וזה יתאים לו. אבל ההוא שנתן את העצה לא אמר, יש אנשים שעבורם זה, אמר, תקשיב, זה צריך להיות ככה, לכולם. אז זה שאתה בודק וזה עובד לך, זה לא... באופן יחסי. שנייה, אם מישהו אומר עצה בהכללה, אומר, תקשיב, הנוסחה היא ככה וככה, ואתה בודק וזה עובד אצלך, זה לא אומר שהנוסחה היא ככה וככה, זה אומר שאצלך זה ככה וככה. וגם זה לא בטוח נכון, ככל שיש עצה אחרת, שאם היית עושה אותה, זה עובד לך יותר טוב. יכול להיות שבגלל ההצעה שלו אתה בכלל בזבז את הפוטנציאל מסוים. יכול להיות שאם נגיד היית מתחיל לעשות משהו אחר, זה היה מצליח לך הרבה יותר, בגלל שעשית את ההצעה שלו בכלל נגרם לך נזק. ניסיתי לעשות את כל הרמון, בוא נגיד, לא כל האפשרויות, אבל רוב האפשרויות ניסיתי. נניח שעשית, שנייה. נניח נגיד שעשית 20 אפשרויות. 21. נניח שיש סך הכל 100 אפשרויות. קודם כל בפשוט, אם יש נגיד 21 אפשרויות ועשית 20 אפשרויות, לא ניסית 21, אתה לא דבר. אבל בוא נניח שיש 100 אפשרויות. רגע, אבל לא שמתי, רגע, חכה, נגיד שיש... נגיד שיש 5 אפשרויות. לא, 20. כמה אתה רוצה שיש? 5? 5 עשית 5. בוא נגיד שיש 100 אפשרויות. עכשיו תגיד, זה לא חייב... רגע, שנייה, רגע, חכה. בוא נניח שיש 100 אפשרויות. ואתה ניסית את כל המאה האפשרויות. תקשיב טוב. מה, אתה לא יודע מה אני רוצה להגיד. ואת האפשרות שלו ניסית האחרונה. ואיך שניסית את האפשרות שלו, זה עבד לך. כן, אתה לא יודע מה עבד. לא. גם, אבל בוא נניח נגיד שאתה אומר, זה בגלל זה. כן, זה לא חייב שאחרים זה... לא, אבל יכול להיות לדוגמה, נגיד שההצעה הנכונה היא בכלל הצעה מספר 78, ומה שהיית צריך לעשות, היית צריך להתחיל ממנה. היית צריך להתחיל מהצעה מספר 78 לעשות אותה ראשונה. אם היית עושה את הצעה 78 ראשונה, הכל היה מצליח. אבל עכשיו, בגלל שאתה לא עשית את הצעה 78 ראשונה, אז עכשיו נדפק הכל. ויכול להיות שאם לא היית עושה את העצות אחרי 78, היית פשוט נח, לא עושה שום דבר, ואחרי שנה היית עושה את הצעה 78, זה מה שעובד לך. צודק. אז איך נדע? אז קודם כל, הוא לא הבין את העצה כמו שצריך. בגלל את העצה. מי שעושה את העצה. לא בדיוק כמו שייצאו אותה. מי אמר שהוא עושה לא בדיוק כמו שייצאו אותה? אתה אומר. שמה אמרתי? שהוא אחרי שנה לא עשה כלום וככה. לא, אתה לא הבנת מה אמרנו אז. אמרתי, נניח נגיד שיש 100 שיטות איך להתאמן. הוא ניסה 99 שיטות ולא הצליח לו, ואז הוא ראה את העצה הזאת, עצה מספר 100, יישם אותה, וזה הצליח לו. עכשיו, אם זה הוכחה שהעצה שהוא יישם, שהיא עובדת. זה לא הוכחה זה לא הוכחה שהתוצאה שורה היא מעצה מספר שנייה, לא הוכחה זה מספר 100, ולא רק זה, גם יכול להיות שעצה 78, שהוא פעם שמע איזה מישהו אחר, היא בכלל האולטימטיבית, והסיבה שהיא לא עבדה לו, זה בגלל שהוא לפניה עשה את 76, הוא היה צריך נגיד לנוח... זה מה שאמרתי אבל.
אז אתה מתכוון להגיד שהוא לא עשה את הצע 76? לא, אני מתכוון שהוא לא, אם מצד ההגדרה, נניח, של... של ההיצע של 78. מישהו אמר לך ב-78 אתה צריך לעשות X, Y, Z. ולא פעלת לפי ה-X, Y, Z הזה, פעלת אחרת. זה אומר שלא הבאת את ההיצע, או שלא עשית אותו כמו שצריך. אתה צודק, נכון. הוא אומר שבהנחה שההיצע מספר 78 הייתה הכי טובה, אז לכאורה, אז למה היא לא עבדה לך כבר אז? כי לא עשית אותו כמו שצריך. בין כך ובין כך, השאלה עוד פעם, שמישהו נותן לך ההיצע, וזה עובד לך. איך תדע אם ההיצע הזאת נכונה? או אתה חושב שזה עובד לך, גם כי לא בטוח שזה עבד, אולי שצריך אחרת שיוכל לשים תוצאה יותר טובה. אז מה עושים? אז מה עושים? אז לא אומר לך עכשיו לך למוחלט של 100%, אין 100%, בוא נלך בשכל הרגיל, איך עושים? כשמישהו נותן הצעה, שואלים אותו, למה זה ככה? מישהו אומר, ככה זה, למה זה ככה? מה ההיגיון של זה? אם הוא לא יודע להסביר, יכול להיות שמשהו לא נכון, יכול להיות גם שלא. אם הוא מסביר לך את ההיגיון, ואתה מבין את ההיגיון, וזה הגיוני, עוד פעם, זה בעיניך, אוקיי? זה תמיד בעיניך, אבל השאלה אם יש איזה היגיון, לא כי זה הגיוני לי, כי כל הזמן חשבתי ככה, כי ככה זה עובד אצלי, זה לא היגיון, אז מישהו אחר עובד לא אחרת, מה זה קשור להיגיון בכלל? תמיד, היגיון איזה לוגיקה, איזה סכמה, שאתה מבין, יש בזה איזה חוקיות, מה החוקיות, למה זה ככה, מה ההיגיון של זה? אני חושב שזה היגיון, לא? אז בוא תסביר את ההיגיון, רגע, קודם כל תחפש את ההיגיון. ההיגיון הוא לפחות שאני אאמן את השריר הזה, למה ספציפי? למה צריך דווקא ספציפי? מה זה משנה? כי אז הוא מקבל את מקסימום המאמץ, הוא מקבל ברגע נתון. אבל המקסימום שלו... למה? מה זה משנה? מקסימום מאמץ, מקסימום מתיחה, מקסימום חשיבה של המוח. חשיבה של המוח? מה זה מיסטיקה? התנועה השנייה. מה זה מיסטיקה? מה זה חשיבה של המוח? כשאתה עושה תרגיל לשריר, אתה לא... אם את תבודד ותנסה... כן, כן, אתה רוצה להגיד לי שהשריר אכפת לה אם המוח חשב עליו או לא? כן, יש לי שילוב, בטח. אז עדיף לך להפסיק לשמוע מוזיקה כשאתה עושה אימונים. לא, אל תשמע מוזיקה, אתה תחשוב על השריר, איך הוא מתכווץ, איך הוא גדל, תעשה דמיון מודרך. כן, לא, אבל זה... לא, מה לא? שנייה, כשאני עושה את זה... דמיון מודרך צריך לעשות תוך כדי. כשאני עושה את זה ואני מתרכז בשריר, איך הוא יורד, איך הוא עולה, אין משקל, אם אני מתרכז בו, זה לא 100% הכל, יש פה... מי זה אני מתרכז בו? החשיבה שלך מתרכזת בו. זה לא קשור לשריר, השריר, אתה יכול להתרכז במחשבה כמה שאתה רוצה, אם לא תאמץ את השריר, הוא לא יתפתח, נכון? השריר מתאמץ, בזמן שהוא מתאמץ. בוא נבודד. זה נקרא קשר מוח שריר. אנחנו עכשיו נבודד. מה אתה אומר על זה? אנחנו עכשיו נבודד. זה אומר להגיד אחדות בכלל. אנחנו עכשיו נבודד. בוא תעשה תרגיל שאתה רק חושב, אתה יושב על הכיסא, אתה חושב, אתה מדמיין את השריר מתכווץ. בוא, אבל בוא זמן. ונעשה דבר אחר, שאתה חושב על משהו אחר ואתה מכווץ את השריר. מישהו תופס לך את היד ומושך, לא יודע מה, בלי שאתה חושב על זה. אבל בוא נשלב את שניהם, מה יהיה יותר? זה השלישי, רגע, השלישי זה שאתה משלב את שלושתם. אתה צודק, ויש עוד תרגיל שאתה גם קורא תהילים בדרך. אם תשלב את שלושתם. לא. אין, תעשה, תראה, תומר, תראה. רגע, למה זה לא הגיוני לשלב גם את החשיבה על השריר? וגם, רגע, אני חושב שאתה... כי זה כשעצמו לא מביא תועלת. כי זה כשעצמו לא מביא תועלת. איזה תועלת זה מביא חשיבה על השריר? למשל שאתה רוכב נוסע מאוד. עצם החשיבה מביאה לך תועלת? כן. לפיתוח השריר, שריר זה תהליך פיזי. אתה יכול להסביר למה... אם אתה נגיד תרים 100 קילו, ותדמיין שאתה מרים 200, זה השריר יתאמץ יותר? לא. לא? לא שאני מאמין לו מביא 200. אבל יש לו תנועה, השריר עצמו עושה תנועה. עושה תנועה זו. אם אתה מוסיף לו מודעות... מה זה מוסיף לו מודעות? זה חומר, מה זה מוסיף לו מודעות? תשומת לב, תשומת לב. מה זה אומר מוסיף לו מודעות? שנייה, תן לי להתרכז. יפה, עכשיו איך נדע? בוא נבדוק איך הוא גדל, איך הוא גדל, מה אתה יודע? שהוא מתפרק, ואז אתה אוכל והוא גדל, נכון? מה זה קשור למה חשבת? למה? מי חשבת הוא יתפרק יותר, יתפרק פחות? אולי יש חשיבות לתנועה עצמה. יש חשיבות לתנועה עצמה. התנועה היא תנועה, מה זה קשור לי אם חשבת על התנועה או לא? כי על מנת לעשות את התנועה... למה? אם ניקח מכונה... אתה חשוב בהתחלה. לא, לא צריך. אז אתה צריך להגיד, צריך לעשות את התנועה נכון. זה לא קשור ללחשוב על התנועה. זאת אומרת שאם נבנה מכונה שהיא תופסת עד שלך, פותחת אותה ב-100% ומכווצת אותה ב-100%, עשתה את התנועה, גם לא חשבת כלום, לך לישון, תעשה ככה ו... נכון. אז זה לא קשור למה חשבת. זה לא קשור למה חשבת, זה קשור לזה שאתה... אם בא לך לחשוב על זה, תחשוב על זה. לא, אבל בכדי להביא את עצמי לתנועה המושלמת, אני חייב בהתחלה, לפחות בהתחלה, עד שאני מוגן... אבל זה נכון בלי קשר, אבל זה כל דבר. אם אתה חושב עליו כדי לעשות אותו נכון. נכון, אבל... אבל עכשיו השאלה הראשונה הייתה... לפחות בהתחלה. למשל, אם יש לי שריר שהוא פחות מפותח, אז אחד הבעיות שלו, שלא שמתי לב בדיוק לתנועתיות שלו. למשל, שרצית ללמוד תרגיל באמת, מסוים. באמת, זאת הסיבה. רגע, זאת הסיבה. שרצית ללמוד תרגיל מסוים. אבל במה שאתה אומר זה נכון בכלל.
לא אמרתי זה... נכון, אמרתי חלקו, בחלקו, חלק מהדברים שצריך לעשות. מה המהות של הסיפור? בוא נחזור אחורה עוד פעם. למה אתה חושב שצריך תרגיל מבודד? על מנת שהוא יעבוד במקסימום שלו, באותו תרגיל. למה? מה זה משנה? בזמן שלו. מה זה משנה? מה זה אומר בזמן שלו? תן לחשוב על היגיון, לא יודע. תראה, יש היגיון אחר, לא, שנייה. בוא נחשוב שנייה ביגיון, יש היגיון אחר. אם לדוגמה נגיד אתה עושה רק תרגיל אחד, אז יש היגיון שזה יותר טוב, אם נגיד אתה עוזב את כל התרגילים, שנייה, אם אתה נגיד עוזב את כל התרגילים, עזבת את כל התרגילים, זאת אומרת, אני יותר לא עושה תרגילים, עושה רק תרגיל אחד, אז יש היגיון לומר שבאמת כל האנרגיה, כל הזה, יבוא לאותו שיר. זה היגיון, זה אפשר להסביר בהיגיון. מה היגיון? תקשיב, הגוף, נגיד לדוגמה, יש לו משאבים, שהם מפתחים את השריר, אז אם אתה תעשה רק שריר מסוים, אז כל משאבי הגוף לפיתוח השריר ילכו לשריר הזה. עכשיו, אבל את זה לא אמרת, לא אמרת, תקשיב, תעשה רק את השריר הזה, את השאר תנטוש, אמרת, תקשיב, תעשה את השאר. עכשיו באופן יחסי לעשות... שנייה. העצה פה לא הייתה, תקשיב, תעזוב את כל השרירים, תעשה את השריר הזה, זה לא הייתה העצה. העצה הייתה, תקשיב, תמשיך לאמן את שאר השרירים, אבל תאמן את השריר כל אחד בפני עצמו. אל תעשה תרגילים שמכילים את כל השרירים, אלא כל תרגיל בפני עצמו. בנוסף. כל שריר בפני עצמו. בנוסף לכללי. לא. ביחס לפיתוח גוף זה המחויב שלך. לא יודע, בנוסף אתה רוצה לעשות את הנוסף, תעשה. זה לא קשור לעניין עכשיו. נכון? אני שואלה שלא אמר בנוסף. בנוסף, זה סך הדבר גם ביחסי של זה. רגע, שנייה, מי אמר שזה נכון בכלל? מה ההיגיון של זה? זה היגיון, לא? מה, תעזור, מה ההיגיון? למה אני את ההיגיון? שנייה, אם היית אומר לי, תעזוב את כל התרגילים, תעשה רק תרגיל אחד. לא, לא תעזוב, לא תעזוב. רגע, שנייה. תשאיר שלושה תרגילים. שנייה, לא יודע, שנייה, מההתחלה. אם היית אומר לי, תעזוב את כל התרגילים, תעשה רק את התרגיל על השריר הספציפי הזה, אני מבין את ההיגיון. למה? כי אתה אומר, כי אז כל משאבי הגוף לפיתוח השריר ילכו לשריר הזה ולא יתבזבזו בלפתח עוד שריר. הבנו, אבל לא זה מה שאמרת. לא, זה מה שאני אומר לך, תעשה. רגע, אם 50% מגיע אליו, 50% לא עובד, אני מסכים איתך. אבל זה לא קשור לצורה שהוא עשה את התרגיל, אז אין בעיה, אז תגיד לי, אתה רוצה שהשריר הזה יתפתח? תבדוק כמה שרירים אתה עושה, 20, תעשה 10, תראה שה10 שזה יתפתחו יותר. אבל הוא לא, אבל זה לא העצה, העצה הייתה... לא, זה לא... שנייה. אבל העצה לא הייתה... אם אתה רוצה ששרירים מסוים יתפתח, תאמן פחות שרירים אחרים הוא יתפתח. זה לא הייתה העצה. כן, זה גם. לא גם, הייתה עוד עצה. אוקיי, העצה אחרת היה למדבר כמו שאתה עושה גם. אבל לא מעניין אותנו, אבל זה לא מעניין עכשיו. תוריד מהגב, יבוא לך לאחורי. אבל זה לא מעניין עכשיו, זה לא מעניין. עכשיו, מה שמעניין זה שאתה אמרת, צריך לעשות תרגיל שמבודד רק את השריר הזה, ולא לעשות את השריר הזה כחלק מתרגיל אחר. כן. זה הנושא. עכשיו, למה אתה חושב, שזה נכון? רגע, שנייה. אתה חושב שזה נכון? שנייה רגע, בשביל להבין את זה... אתה הבנת מה אמרתי? כן. יפה. מה אמרתי? אתה אמרת שהנושא שלנו... אנחנו מדברים על הבידוד של השריר. בדיוק, לא יודע, זאת אומרת, בידוד. לא מעצם זה שעשית רק אותו ולא עשית אחרים, לא מעצם זה שעשית אותו ביום נפרד, לא יודע. בידוד. אתה לא רוצה להכניס את זה. אין בעיה, יום נפרד, אין בעיה. לפני כל התרגילים תתמקד בו. אמרת, צריך לבודד אותו. למה לבודד אותו? רגע, לבודד אותו זה לא רק התנועה עצמה. למשל, אתה לוקח את השריר הזה. רגע, באותו יום שאני עושה נגיד כל הרגליים, החלטתי לעשות גם את התאומים. באותו יום אני אתחיל עם התאומים, אגמור איתו שלושה ארבעה תרגילים. לא, אדוני, אז תגיד, לא, אדוני, זה עצה אחרת, זה עצה שאומרת, תתחיל איתו. לא, אדוני. יש עצה שאומרת, תתחיל עם מה שאתה רוצה לפתח, שגם זה לא בהכרח נכון. תכף נגיע לשם. אבל עכשיו השאלה היא מבחינת הבידוד. דבר על זה, אל תעבור נושא. אתה אמרת, יש תרגיל שהוא עושה כמה שרירים ביחד, שנייה. יש תרגיל שהוא עושה כמה שרירים ביחד. אתה אמרת, זה לא, אם אני רוצה לפתח את השריר הספציפי הזה, אני צריך לעשות תרגיל שעובד ספציפית על השריר הזה. למה? מה ההיגיון של זה? זהו, אני אומר... חוץ מזה שזה נראה לך הגיוני. זה מתחלק כאילו הכוח. אפילו אם זה הגיוני, זה לא אומר שזה נכון. בהיגיון זה אומר לי שזה הכוח שלי מתחלק. כשאני עושה את התרגיל ואני משקיע כוח, אם אני עושה עכשיו תרגיל כזה, אז הכוח מתחלק פה, יותר הולך לכאן, זה מתפתח יותר. יותר הולך לכאן, ואולי זה שקשור לתנועה. רגע, חכה, מה? אם אני רוצה לעשות רק את זה, אז אני עושה תנועה כזאת, רק אליו. לא, אז אתה עכשיו אומר משהו אחר, לא, אתה אבל עכשיו מביא טענה אחרת, אתה אומר הכוח שלך מתבזבז. כן. לא, זה טענה אחרת, אתה אומר, תראה, הכוח מתבזבז, אז לפי היגיון הזה, עדיף שתעזוב את שאר השרירים, תעשה רק את השריר הזה. ולמרות שזה גם לא בהכרח נכון שהכוח מתבזבז, כי אתה יכול להגיד דווקא אם נגיד, לדוגמה, נגיד שיש לך, נגיד,
חלק בגוף, שריר, שריר, שריר. אתה אומר, אוקיי, אם אני מאמן רק את זה, את האמצעי נגיד, אז יהיה לו יותר כוח, כי אני כאילו בשניים אחרים נח. מצד שני, אתה יכול להגיד, הוא יהיה לו יותר קשה, כי השניים אחרים נחים. עכשיו, בוא נפעיל את הכל, ואז כאילו כשכולם... לא, לא רק זה, כי כששני אלה עובדים, אז הוא יותר קל לו לעבוד, כי החוליה הזאת היא צריכה להתאמץ אולי פחות, כי המצדדים שלה יותר קלה. יפה, אבל מהדבר הזה גם, אם שריר אחד מהם, מהשני הצדדים, יהיה חלש, אתה תן לסיים רגע. אם השריר הזה, אני רוצה לאמת אותו, אם אחד משני הקטנים... יש לזה גם שכל, למה הוא כל כך כזה מתלהב מהשיחה הזאת? יש לזה גם שכל מעניין, נו? אם השניים הקטנים האלה, אחד מהם היה חלש יותר, אז גם כל התרגיל יהיה חלש. זה הבנת? מה לא, מה אני שומע לך? מה ההיגיון של הלבודד? לא, אבל אני רוצה לזה, זה חשוב. אם אתה אומר שלאמן את כל זה, חשובים שני השרירים הקטנים שנמצאים פה, בכדי שהכל יעבוד. אמרנו את זה? לא. אמרנו שזה יעזור לכל השריר הגדול. בוא נגיד שיש לך יד, בוא נגיד שיש לך יד. חלק אחד, חלק שני, חלק שלישי. יפה. בוא נגיד שאתה אומר, אני מאמן רק את זה, את האמצע. אז לכאורה, אתה אומר, אוקיי, אז אלה נחים, הוא יכול להתאמץ יותר. מצד שני, אתה יכול להגיד, כשהם נחים, יותר קשה לו להתאמץ. אז בוא נאמץ את הכל, ואז יהיה לו יותר קל להתאמץ. זה מה שאמרתי. בוא ניקח את זה על השריר של החזה. למה לא על היד? תביא את היד. לא, למה נגיד? בשביל לאמן את החזה? אבל אני צריך דוגמה מהיד. רגע, אני צריך שכל היד תהיה חזקה. באמת, גם לא נכון. כל החלק הזה יהיה חזק. גם לא נכון. כל זה לא חייב להיות חזק? לא. שבכדי שתוכל להחזיק את כל המשקל על זה? שתוכל להחזיק נכון, זה לא בשביל לאמן את החזה. רגע, אבל אם זה יהיה חלש, זה לא אותו זה. אם זה יהיה חלש, פה החלק הזה יהיה חלש. רגע, אמרנו נושא עכשיו. לא, זאת אומרת, אם יהיה חלש, זה לא יוכל לעבוד נכון. זה מסכים איתי מה שאמרנו מהר. לא, זאת אומרת משהו אחר. אתה אומר, אם החלקים האלה לא יהיו מספיק חזקים, אז לא נוכל לעשות תרגיל שיאמץ את השריר הזה מספיק עם מספיק משקל. זה מה שאתה אומר. נכון. ולכן אנחנו צריכים בכדי לחזק את זה, לחזק אותו ספציפית, לעבוד עליו. לבוא נגיד, אם השריר האחורי חייב להיות חזק בשריר חזה, בשביל שאני אעבוד עם שריר חזה, שריר האחורי חייב להיות מספיק חזק. אם הוא לא מספיק חזק... עזוב, חכה, רגע, שנייה, שנייה, יש פה הרבה טענות. מההתחלה. זה לא אותה טענה? זה לא אותה טענה? לא יודע, מההתחלה. תקשיב, אפשר להוסיף טענות. בוא נתחיל מההתחלה, בפשוט. מה הוסבר... למה, מה אתה הבנת, למה לא טוב לעשות, נגיד, סקווט בשביל תאומים? למה לא טוב לעשות תרגיל שהוא רב מפרקים בשביל תאומים? לא התפתחו, לא היו יפים, לא יצאו החוצה ולא יפים. למה זה ככה? למה זה ככה? חוץ מזה שזה ככה, אבל למה ההיגיון של זה? אתה מחויב שזה ככה? כן. למה? בוא נגיד שמישהו אומר, נגיד מישהו בדיכאון. תחשוב דוגמה, מישהו בדיכאון. רגע, שנייה. זה מחויב רק אם הוא לא מתפתח. נגיד ש... זה מחויב, אם זה לא מתפתח בשריר הגדול... לא נכון, אם היית שואלת אותו בן אדם אחד, גם זה מתפתח, תבודד, יתפתח עוד יותר. נכון? נכון. יפה, אז מה שאמרת זה לא, עכשיו תקשיב. נגיד שמישהו נגיד בדיכאון, ואז הוא שואל מישהו, מה לעשות? אמרו לו, תקשיב, לך, תצא, תבלה, תצא מהדיכאון. והוא יוצא מבלה והוא יוצא מהדיכאון. אז מה זה אומר? שבאמת מצאנו יצא לצאת מדיכאון, לצאת לבלות? לא בהכרח. לא יודע, תבין, אז איך יודעים? אז למה מנסים להבין? למה זה ככה? עושים, כן, מנסים להבין את ההיגיון. למה זה ככה? כי באופן יחסי זה מידה לא תרצון, אז הוא יצא מדיכאון. אז מה עושים? בודקים, למה הוא בדיכאון? בוא נבין מה זה דיכאון. בוא נבין מה המהות של זה, ואז נבין דרך זה, איך פותרים את זה. אז אתה צריך ללכת הפוך. אם אתה רוצה ששריר יתפתח, מה אתה צריך לעשות? מה מחויב? מה מחויב לנו? שהוא יעבוד. מה עוד יותר מחויב? אז לכאורה, אם הוא מחויב שהוא יעבוד, גם בתרגיל רב מפרקי הוא עובד. עובד. אז מה ההיגיון בתבודד השלום? אז למה הוא לא מתפתח? רגע, יש עובדה. עובדתית, אם הוא עובד, הוא מתפתח? לא מתפתח מספיק, לא מתפתח למקסימום שלו. בשביל שהוא יתפתח הוא צריך לעבוד? עובד. יפה. עבד ברב מפרקי? עבד. אז למה הוא... למה הוא לא מתפתח? אני שואל. אז הנה עובדה. לא, הוא מתפתח פחות. לא מתפתח מקסימום הרבה מאוד. למה? תסביר לי למה, ולמה כשהוא יכול לעשות את זה, הוא כן עובד. נסביר לך למה, לא, תחשוב אתה, יש לך איזה תפעיל את השכל. אתה רוצה שאני אפעיל. לא, הוא, אם יש לך תשובה, אז הוא. אם היא לא נכונה, אז זה לא כל כך משנה. כי אנחנו מדברים איתו. ואם היא נכונה, זה גם לא כל כך משנה, כי אנחנו מדברים איתו, רוצה שהוא יתאמץ את השכל. עוד פעם, תקשיב. אמרנו ככה, בוא נגדיר, בשביל שהוא יתפתח, אתה צריך להפעיל שהשריר יעבוד. עובדתית הוא עבד, אם עשינו תרגיל שמורכב מכמה שרים, עובדתית השריר הזה עבד, עבד.
אז לכאורה יצאנו ידי הגדרה, תגרום לשריר שיעבוד בשביל שיתפתח, עשינו את זה. אבל זה לא האמת. אני מדבר איתו עכשיו אבל, זה האמת. אוקיי, אז מה האמת? מה ההגדרה? אז מה הבעיה? אז אני שואל עכשיו, מה אתה יודע? למה הוא לא התפתח מספיק? למה הוא לא יפתח מקסימום? מה זה? אוקיי, שנייה. בשביל שהשריר יתפתח, צריך לגרום לו לעבוד, נכון? ובשביל שהוא יתפתח מספיק, מה צריך לעשות? לגרום לו לעבוד יותר? אני מדבר איתו עכשיו, רוצה שתדבר איתך? לבודד אותו. לבודד אותו. למה? לא, זה ההגדרה, באמת. זה מה שהשריר אומר, האם עבדת עליי תוך כדי לבד, אני אתפתח יותר, למה השריר יודע? מאיפה הוא יודע? הוא לא יודע, זה שריר זה שריר, מה הוא יודע? זה אצלי בחשיבה. שזה ככה, השאלה היא איך אני בודק את זה. רגע שנייה, מה ההיגיון של זה? לא, תחשוב רגע, מה זה אומר נגיד ששריר מתפתח? מה זה אומר ששריר התפתח? מה קרה שם? קרו הסיבים, נקראו הסיבים. נגיד קרו ונבנה וגדל. אחד ישן וגדל. נכון, מה גרם להם להיקרה? מה גרם להם לאכול? שנייה, מה גרם להם לגדול? נגיד שאכלת. כן. אוקיי, אכלת, אתה אוכל, גדל. עכשיו אכלת אותו דבר. אה, להפך. קראת, אז אם אתה עובר אליו ספציפית, אולי אתה קורא אותו הרבה יותר. למה? מה? זה משנה. קח נייר, תקרא אותו עם עוד ניירות או תקרא אותו לבד. תקרא אותו דבר. אמת או לא אמת? עובדתית, אמת או לא אמת? אולי זה לא אמת, אולי... ניירות, תקרא. מה זה משנה? הרגל שלך, מה היד שלך? מה זה קשור? רגע, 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 מה אתה אומר נייר? לא, אם תיקח ספר, תקרא אותו. לא יקראו נייר, אם תיקח נייר אחד, תקרא אותו יותר מהר. זה כי אין לך כוח לקרוא, לא, מה תדאגים לשאול? אם תיקח נייר ותקרא אותו. בוא תיקח שלושה ניירות ותקרא אותם. האם הנייר באמצע יקרה פחות כי קראת אותו ביחד עם עוד ניירות אחרים? יכול להיות שכן. מה יכול להיות שכן? לא. זה יכול להיות שלא תצליח לקרוא אותו. אבל בהנחה שהצלחת לקרוא אותו, לקח נייר... אם הצלחת לקרוא, זה אותו דבר. יפה, זה אותו... לא, השנייה. אם מישהו היה אומר, תקשיב, אין לי כוח לאמן את השריר הזה כמעט לשריר אחר, אז תנוח, מפה תאמן פה, אבל זה לא היה העצה. העצה הייתה... לא למה אין לי כוח לאמן את השריר הזה, כי אימנת את השריר השני. זה את כל אחד לא יודע, אם תתאמן פחות פה, אין לך יותר כוח פה. זה לא צריך עצה גדולה. זה לא חכם, לא צריך את חכם גדול להבין את זה. העצה הייתה, אם אתה רוצה שהשריר יתפתח, תבודד, תעבוד רק עליו. מה ההיגיון של זה? מה זה משנה? אז אמרנו, בוא נראה, מצד ההגדרה, אמרנו הוא נקרא, ואז אתה אוכל והוא גדל. נכון, אז מה זה משנה? אז תעשה תרגיל של רב יפרקים, הוא גם נקרא תוך כדי. מה ההבדל? אולי הוא לא נקרא אותו באותה מידה. במה זה תלוי? אוקיי, אולי, אז במה זה תלוי? במה זה תלוי? מה זה משנה? מה זה משנה? תיקח נייר, הנייר, אם אתה קורא אותו, עם עוד ניירות, הוא נקרא פחות. שנייה. אבל על מנת לפתח למשל שריר כזה, אני כל פעם מוסיף עוד משקל, נכון? למה אני מוסיף עוד משקל? הרי משקל הקודם... תלוי בעוצמה, רגע, רגע, תלוי בעוצמה. אז הוא יגיד לך, אז תוסיף עוד משקל. אז תוסיף, אתה יודע למה זה לא מתפתח. כמה אתה יכול, פה אתה עושה מרים את ה-200, כמה אתה מרים? אני כבר התקדמנו. מרים 300, ב-350 אתה כבר לא יכול להרים על זה. לא, אבל מה שאתה אומר עכשיו, שנייה, תעצור. מה שאמרת עכשיו זה נכון, אבל זה לא קשור. מה אמרת עכשיו, שנייה? קשור, אתה לא יכול את זה ל... רגע, אדוני, רגע, אדוני, אדוני, רגע, שנייה. מה אתה אמרת? אתה אמרת עצה אחרת בהקשר אחר. אתה אמרת כזה דבר, נגיד לדוגמה... מה? עשית את זה אחרת, הקשר אחרת. נכון, אני אגיד לך גם מה העצה שאמרת, שנייה. אתה אמרת כזה דבר, נגיד שיש לך, אתה רוצה לקרוע את השריר, אבל התרגיל הוא מערב כמה שרירים, ואז בכמה שרירים האלה יש שריר שהוא מאוד חלש יחסית, ואז בגלל זה הוא מפריע לך להעמיס משקל על השריר גדול יותר. לא את זה אמרת. זה מה שאמרת. לא את זה התכוונתי. כי אם הוא לא מפריע לך, לא, אמרת מה הבא להוסיף עוד משקל? אמרתי לא, המשקל... כל עומס המשקל הולך לשרירים הגדולים בכלל, והוא פחות עובד בגלל זה. כל עומס המשקל... זה לא נכון, אתה יודע שזה לא נכון. אתה יודע אבל שזה לא נכון, יש לך שרשרת. תקשיב רגע, שנייה, יש לך שרשרת עם חוליות. יש חוליה מאוד חזקה וחוליה חלשה. אז החוליה החלשה מתאמצת פחות כי יש חוליה חזקה למעלה? תלוי איפה היא עומדת. אם זה ביד, אז היא מתאמצת ראשונה. אתה יודע מה אני שאלתי? כן. מה אני שאלתי? יש חוליות הגדולות, איזה... יש חוליה של 100 קילו, יש לך 100 קילו משקל. עכשיו, אתה קושר אותו בחוליות. יש באמצע, יש חוליה הכי חזקה וחוליות חלשות. כל חוליה מתאמצת את המאמץ שלה. אבל אם זה בסדר, זה ישר. כן, זה נכון, אם זה בסדר, זה ישר. מה זה משנה, אם מתאמצת? כי אם אני עושה תרגיל שמשלב תרגילים, למשל, של... הגבוהים. אז הם קודם כל, הם מרימים, הם מחזקים. זה לא נכון אבל. ונגיד, ויש את הקטנים האלה שהם חזקים. אבל זה לא נכון, הם עדיין מתאמצים באותה מידה, זה לא נכון. היד שלך מתאמצת באותה מידה גם אם הגב חזק או חלש.
אתה יכול להגיד שבאופן יחסי הגוף מתאמץ פחות, אולי אם נגיד הגב שלך חזק, לא, כגוף. לא, השריר הספציפי הקטן הזה... היד מתאמצת פחות, למה פה, יש, פה מופעל משקל מסוים? מה זה משנה לו מה הגב עשה? פה, מפה לפה, הוא היה צריך למשוך X משקל. מה זה משנה לו מה היה מאחורה? כן, אבל הוא מעשה את הגוף. רגע, אין את ה... לא מראים לך שאתה עושה תרגיל מסוים, לא מראים לך שהשריר המרכזי שעובד זה זה, זה וזה, צובעים אותו באדום, והשריר המשני שעובד זה בירוק זה, זה וזה. מה זה אומר? זה אומר שהמשקל, שהלחץ, שהשריר שעובד... לא, זה אומר שעיקר התנועה... דומיננטי יותר, זה עובד, זה לא עובד. לא, מסיבה אחרת. לא, מסיבה אחרת, כי עיקר התנועה נגיד נמצאת שם, כי התרגיל הזה הוא יהודי לשריר הזה. נכון, ומה זה אומר? שאתה פה מפעיל, אתה מרים מתוכו. אם אני מרים את זה... ומה גורם לזה ששריר אחד מתאמץ יותר משריר אחר? עכשיו אתה שואל שאלה... לא, זה לא נכון, אתה מפספס פה משהו בסיפור. כי השאלה היא נגיד לדוגמה, אם נגיד לדוגמה אומרים לך, נגיד אתה עושה נגיד לחיצת חזה, נגיד אומרים לך זה עובד גם על נגיד טרייספס נגיד, נניח. אבל אומרים לך, המרכזי זה חזה, למה? כי באופן יחסי החזה מקבל טווח תנועה מלא, והטרייספס לא מקבל טווח תנועה מלא, זה הסיבה. זה לא קשור בכלל, זה המהות של העניין. אתה הבנת? תבין על נגיד טווח התנועה. שנייה, אז טווח התנועה הוא משמעותי אולי. אולי טווח התנועה פה משמעותי. רגע, חכה. איזה כשאתה מבודד אותה, טווח תנועה הוא העניין. למה? למה? אתה אמרת, אם זה טווח תנועה הוא העניין. לא, אתה תסביר, אדוני. אני אסביר, אז כשאני עושה, הנה, אני מסביר. אז כשאני עושה, נגיד, סקווט, אז הטווח התנועה לגב, לשרירים האלה הוא גדול, ולכן הם עובדים, המשמעותיים הם עובדים יותר. והטווח תנועה, נגיד, של זה הוא קטן יותר, ולכן פחות זה. ואז אם אני מבודד אותו, עברתי כבר שלב, מבודד אותו, הטווח תנועה יותר גדול, לכן הוא... והיא, אתה... אז מההתחלה, ברור שזה התשובה, מההתחלה. מההתחלה. יפה. מההתחלה. וככה חוקרים, אבל אתה... לא, בזמן של היגיון. מי אז חשבתי כוח. לך לפי המחויב, תקשיב רגע. יש פה הרבה פרמטרים. אוקיי? פה השלב הזה לא ידעת, לא חשבתי... יש פה הרבה פרמטרים. בן אדם, נגיד לדוגמה, נגיד, תקשיב. יש פה הרבה פרמטרים. נגיד בן אדם, נגיד, לוקח, נגיד, עוד פעם, יש לך שריר. אתה יכול או לאמן אותו בפני עצמו, או לאמן אותו בנוסף לאחרים. עכשיו בוא נגיד, כדי שהשריר יגדל, מחויב שאתה, תאמץ אותו עד המקסימום שלו. אם אתה רוצה שהוא יגדל למקסימום, תאמץ אותו למקסימום. בסדר? לא משנה, חזור אותו, תאמץ אותו למקסימום. עכשיו, מה ההגדרה של מקסימום? אז מקסימום זה אומר, מקסימום, נגיד, משקל, מקסימום חזרות ומקסימום טווח תנועה. אתה מבין? זה המחויבים, שיהיה מקסימום חזרות, מקסימום משקל ומקסימום טווח תנועה בגדול. עכשיו, מה קורה? מה שקורה זה שכשאתה עושה תרגיל של הרבה שרים ביחד, אז לדוגמה, יש שרים מסוימים שהם לא עושים טווח תנועה מלא. זה הסיבה. זאת אומרת שאם לדוגמה, נגיד, היית עושה נגיד סקווט לצורך העניין שזה רגליים, אבל עדיין היית עושה את העלייה הזאת והירידה מהתאום, היית עושה כאילו סקווט, אבל דיפ סקווט שגם אם התאומים מתקפלים, שאתה לעקבים, ואז ממצב שאתה לעקבים אתה מתרומם, עד מצב של קצות האצבעות, אתה די עשית תאומים באותה מידה. אז זה קודם כל המחויב. אז המחויב זה לא הלבודד, המחויב זה שתעשה טווח תנועה מלא לאותו שריר. זה המחויב, ושזה יהיה כמו כל שריר אחר, זה הכל הסיפור. עכשיו תסביר לי את המהות של כן. מה אתה רוצה להגיד? אני רוצה להגיד, קודם כל, שאיך שאני לפחות הסתכלתי על זה, קודם כל, זה מה שאמרת, זה נכון עם הפרמטרי. דבר שני, האם... רגע, ולכן לדוגמה, אתה יכול להגיד לעשות עדיין את זה, פשוט תוסיף, נגיד תעשה סקווט, תעשה תורטית סקווט על מדרגה. נגיד שזה מסוכן, שטיפול אחורה שבור את הגב, אז נניח לדוגמה, זאת אומרת, פשוט תעלה על קצות האצבעות בסוף, תעשי לי גם טובים על הדרך. זה מה שנקרא, אני קורא לזה... כמעט, נו. אני קורא לזה אחדות יותר מגבלה, למה? כי מכילה גם את הנפרדות. עוד פעם. לא משנה. אני מצד האגב... אחדות יותר גדולה מחילה את הנפרדות. לא, לא הבנתי מה זה אומר, אבל... הוא דיבר על נפרדות ספציפית ומול אחדות שהיא כללית. לא, זה לא, כבר לא תופס. ואז אני דיברתי על אחדות שהיא בולעת גם את הנפרדות, שאתה עושה גם את... אחדות היא גם נפרדות. שהיא לא שוללת את הנפרדות. כן, משהו כזה, במובן הזה. נכון, גם מביא אני גם חשבתי על זה שם. יש אחדות שהיא אומרת בלי נפרדות, יש אחדות אומרת אחדות, ועדיין יכול להיות כל דבר בפני עצמו, אין הבדל. עכשיו אני שחלטתי על זה, אמרתי כאילו מצד ההגדרה, אם אתה תעשה פעולה של נפרדות באחדות, אז אין הבדל ביניהם, במובן הספציפי הזה. זאת אומרת, אם אתה תבוא ותעשה את ה... as is, זה ה... as is, בדיוק, אותו דבר, בדיוק. בפעולה שהיא אחידה, אז אין שום בעיה. כי מצד ההגדרה זה אותו דבר. הספציפי הזה, היא שמה שאין שמה. עכשיו אני חושב בנוסף, שדוגמה בתרגילים כמו סקווט לדוגמה, שזה הוליסטי יותר,
לדוגמה, יש חוליות מסוימות שעובדות יותר קשה, יש חוליות מסוימות פחות קשה. עכשיו, בהנחה, שפסקות, אתה עובד גם בעוצמה יותר נמוכה בשוקריים, בהנחה שזה, אז הספציפי, אם הוא יותר מזה... שמה? בהנחה שמה? בהנחה שבתרגיל ההוליסטי. לא טווח תנועה, אני לא יודע את טווח תנועה. בהנחה, נניח, ברמה של לקוח. ברמה של לקוח. לא יודע את זה. נו. טווח תנועה זה בנוסף. נו, תמשיך. הרמה הזאת, אם בהוליסטי אתה מפעיל פחות עוצמה, השריר צריך להפעיל פחות עוצמה, ובהנחה שבספציפי הוא יפעיל יותר, אז תפתח באופן יחסי. אבל למה זה ככה? בגלל טווח תנועה. בגלל שאתה לא עושה טווח תנועה עם השריר, כי השריר לא יצטרך, כי השריר לא קובץ על המשקל. לא בהכרח, כי בנוסף, חוץ מהטווח תנועה, יש גם את עוצמת התנגדות. ויכול להיות שיש לך עוצמת התנגדות יותר נמוכה, לדוגמה, בסקווט, מאשר בספציפי שאתה יכול להעמיס עליו, לדוגמה, עוד יותר משקל. באופן ספציפי. נניח, עכשיו אתה בא דוחף עם זה, בסקווט 10 קילו. זה מה שיוצא לך הלחץ על הרגל 10 קילו. אבל אתה לא באמת דוחף. לא משנה. נניח שאתה דוחף, עושה סקווט מלא, ועושה גם עם זה, יוצא לך 10 קילו. נניח. ובזה, בספציפי, אתה יושב איתו ועושה אותו 20 קילו. איך זה יכול להיות? רגע, בוא נסביר רק מה אמרת למי שלא רואה מה שהדגמת. אז אתה אומר כזה דבר, אם יש לך נגיד ככה, אתה אומר, כשעשית אותו בתוך כתשריר כחלק מתרגיל אחר, אז עשית פחות משקל. כשבודדת אותו, שמת אותו משקל, איך זה יכול להיות? זה יכול להיות, כי... למה שזה יקרה? חוץ מזה שאתה פשוט יותר עייף, כי עשית דברים אחרים. לא, לא קשור לו. יפה, אז למה שזה יקרה? זה קשור למשקל, המשקל שנמצא עליך, הלחץ הספציפי על החוליה עצמה הזאת. אבל למה שתוכל לשים יותר משקל שאתה מבודד את השריר? מה הגיעו? אם השריר מסוגל להחזיק 20, שים 20, מסוגל להחזיק 10, שים 10. איפה 20? בספורט? אתה אמרת שאם אתה מבודד אותו, אתה נגיד יכול לשים 20, אם לא, אתה יכול לשים 10. אני אומר שבבידוד עצמו, בבידוד עצמו יכול להיות שבגלל הספורט, כי הוא תרגיל הוליסטי, ומשתתפים בו כל הגוף עצמו, יכול להיות שבחלוקה לעומסים, בספורט עצמו, במשקל מסוים ספציפי. למה? מה? למה שתוכל לשים פחות משקל? אז זו סיבה פשוטה, מספיק שיש לך, לא, שנייה, אז בכל תרגיל אתה יכול לשים את המקסימום לפי החוליה החלשה ביותר, לפי החוליה החלשה ביותר. זאת אומרת, לדוגמה, אם נגיד שהגב שלך חלש, נגיד שהרגליים שלך נגיד יכולות להחזיק 200, והגב יכול להחזיק 100, אז אתה לא תוכל לעשות סקווט עם 200, תוכל לעשות סקווט עם 100, בגלל הגב. אבל אז אומר שיש לך חוליה חלשה, זה מה שאמרנו קודם, אז תבודד את החוליה החלשה, זה משהו אחר. לא, אבל נניח... אבל לא, אבל בהנחה, אבל למה שזה יקרה באופן רגיל? דווקא התאומים הוא לא חלש, הוא החוליה החלשה. אמרתי בהנחה, בהנחה, אני לא יודע. אם בדוגמה בן אדם יש לו חוליה חלשה, נניח שזה הגב שלו, או שיש לו בכלל בעיה לעשות סקווט, אבל נניח שהוא יכול לעשות סקווט, אבל במשקלים נמוכים. כן, זה אמרנו אבל קודם, זה אתה צודק. הוא רוצה לחזק, אוקיי, אז זה מה שאמרתי, זה הכל, זה שאתה אלמנט הנוסף של עוצמת התנגדות. וגם טווח תנועה שבמידה... למה טווח תנועה נגיד זה גם חשוב? נגיד לדוגמה בסקווט, נגיד הגב שלך מתאמץ, אבל הטווח תנועה שלו כמעט אתה לא עושה טווח תנועה. אתה לא באמת מתכופף ומתרומם, נגיד, אתה מבין? אוקיי, עכשיו בוא ננסה להבין את השכל של הדבר. יש עוד משהו בנוסף. כן. יש עוד משהו בנוסף, שהתנועה עצמה בכלל, בסקווט לדוגמה, היא תנועה מאוד ספציפית, יכול להיות. זה לא משנה. יכול להיות שאתה יכול לאמן גם בזוויות אחרות את הרגליים וכל מיני דברים כאלה. תקשיב, יש לך שריר. אוקיי, שריר. אני יודע מה הולך להגיד לי. מה אני הולך להגיד? הולך להגיד, זה בוכנה, זה מה שיודע לעשות, זה מה שאתה אומר. שנייה, השריר, הוא יכול להתכווץ ולהימתח. להתכווץ ולהימתח. בטווחים מסוימים. אם תכווץ ותמתח אותו בטווחים האלה, לא משנה אם אתה עומד על הראש, לא משנה, כיווצת, הוא היה צריך להתכווץ, שזה אומר למשוך, משקל מסוים. כן. זה המחויב שלו, כיווצת אותו כדי לדחוף, להרים, משקל עכשיו, זה הכל, לא משנה לו, אם זה בתוך תרגיל אחר זה. אלא מה, שכשאתה עושה בתרגיל אחר, אתה הרבה פעמים לא עושה את הטווח תנועה מלא, אתה... יפה. עכשיו בוא נעשה לי מה השכל שבדבר. מה, עד עכשיו לא עשינו את זה? לא, עד עכשיו ניתחנו את התהליך הפיזי. אוקיי. עכשיו בוא נעשה לי את הנמשל שלו. וזה קודם כל הגיוני לך שמה שאמרתי זה הגיוני. מה הוא בסך הכל אמר? מה הוא אמר כזה דבר, תקשיב, אתה עושה סקווט, התאומים לא מתאמץ יותר מדי. מה אתה עושה דדליפט? התאומים לא מתאמץ יותר מדי. אתה עושה תרגיל שמבודד אותו. זה הכל, לא בשביל שצריך לעשות מבודד, אלא בשביל שתאמץ אותו. זה הכל הסיפור, זה לא המחויב תבודד, המחויב זה שתאמץ אותו. ומה הוא אמר עכשיו?
עכשיו, אם היית נגיד יכול לעשות נגיד לדוגמה בסקוואט לאמץ את התאומים, אז זה לא הייתה שום בעיה. הבעיה מתחילה מזה שהוא לא יכול להתאמץ, ואז אתה מבודד, ואז אתה עושה אותו בסוף האימון, ואז כבר אין לך כוח ואין לך זה ואין לך שם. אז הוא אומר, תתחיל איתו את האימון. בסדר? כי זה לדוגמה שהגוף יוכל לתחוב, נגיד שאתה מאמץ, נגיד שאתה מאמץ שריר, יש לך שני סוגי מאמץ, שני כוח שלך, אתה מזבז קודם את הכוח על השריר עצמו, דבר שני, את הכוח של כל הגוף כולו. אז הוא אומר לך, אם גמרת את המאגר של הכוח של כל הגוף כולו על הסקוואט, איך יהיה לך כוח לתאומים? לכן הוא אומר, תקשיב, אם אתה רוצה לפתח תאומים, תתחיל מהתאומים נגיד, ואז גם יש לך את הכוח של השריר עצמו וגם את הכוח של הגוף, ואז אחר כך תעשה נגיד אחרים. בסדר, אבל זה בגלל, אבל זה בגלל שאתה צריך לתת הרבה כוח, זה הסיפור, זה מאוד עניין. אם אתה אומר שבחויב בצד ההגדרה נניח, שהשריר חייב להתאמץ כמה שיותר, אז כל דבר שהביא אותו למאמץ כמה שיותר, זה הדבר הנכון. אוקיי. אז אם אתה אומר שלעשות את התרגיל עצמו בתחילת התרגול, הוא יביא אותך למאמץ יותר מאשר רק בסוף, אז זה התרגול הנכון, בצד ההגדרה. נכון, אוקיי, עכשיו בוא נסיים את השכל שבדבר. מה השכל שבדבר? מה ההיגיון? איפה אתה יכול למצוא אצלך איזה מטרה, נגיד פיתוח גוף, חוזק, משהו כזה, כאילו באנלוגיה פנימית, אוקיי? ואיפה אצלך אתה נגיד לא מצליח להגיע לגוף האולטימטיבי כי איזה שריר מתפספס, אז אומרים לך, אדוני, אתה צריך לבודד אותו במובן של במובן, נגיד שלבודד, במובן של לעשות הטווח תנועה המלא לשריר הספציפי הזה, אל תגיד עשיתי את זה כבר בצורה עקיפה. אני עושה עכשיו על השכל. לקחנו פה תהליך, נכון? היה תהליך. תהליך סבבה. עכשיו השאלה, תמצא לו הקבלה בתהליך אחר. מבחינתי תמצא לו הקבלה בתהליך של תיקון רכב, בסדר? לא אכפת לי באיזה תהליך. אתה רוצה, תמצא לו הקבלה בתהליך שלנו, כן? תשיב, כי בהנחה שעבד את התחוקיות... מה רוצה לראות את הדמיון ביניהם? את הקשר ביניהם? מה? אני רוצה שאת המילה שריר התאומים וסקוואט תחליף לתיקן את הרכב, תחליף את זה, תחליף לרכב ואת זה תחליף לבורג. לא יודע מה, תמצא לי תהליך שהוא מקביל. שהוא דומה. כן, עכשיו בצורך העניין אתה יכול להביא דוגמה מהתחום שלנו. מתגיד בתחום פיתוח החשיבה. חשיבה, כן. אם לא תחשב משהו עד הסוף, טווח תנועה מלא. תלך מההתחלה עד הסוף. לא, אני בסדר, טוב. זה כללית מדי. לא, שנייה, לא. אתה צריך להביא לי דוגמה לתרגיל המלא, לתרגיל המבודד. אוקיי. זה תביא, ותביא לי דוגמה שדווקא התרגיל המלא דופק את הטווח תנועה של התרגיל המבודד. איך אתה עושה את זה? אני כל פעם מנסה להבין איך אתה עושה את זה, כי זאת הדרך לדעתי בעצם. להבין את הכלים שאתה עושה את זה. מעניין. למה? סתם, לא משנה, ברור, נו. למענו, אתה כל פעם בסוף אתה אומר לנו את זה. רגע, קודם כל תשים לב שגם הוא בהתחלה אינטואיטיבית, הוא גם קפץ על הראש פופ-אפים, נפרדות, הפרדה, או כזה נפרדות, אחדות, מצא איזה משהו, גם כן, זה יפה. אוקיי, בוא נחשב עוד פעם, יש לנו תהליך, אמרנו יש תרגיל שהוא נקרא רב מפרקי, פה יש לך. כן. יש תרגיל שהוא נקרא רב מפרקי. מה זה רב מפרקי? אתה בתרגיל אחד עושה כמה שרירים. יש תרגיל שהוא נקרא מבודד, שאתה עושה בתרגיל אחד רק שריר אחד. עכשיו, בשביל ששריר יגדל, בעיקרון אחד העקרונות, שאתה צריך לעשות טווח תנועה מלא ומאמץ מלא על אותו שריר. מה שקורה, ברגע שאתה עושה כמה שרירים ביחד, אז לפעמים אחד מהשרירים לא עושה טווח תנועה מלא. זה הכל. ולכן, אם אתה רוצה לפתח אותו, צריך לעשות אותו בנפרד. עכשיו איך אנחנו מוצאים את זה? זוגיות. תן דוגמה. דוגמה, אם יש לי דוגמה, אני רוצה להניח... בוא נראה אם אתה תהיה מסוגל, לא להסביר את זה מהדוגמה, אלא להסביר את זה קודם כל באנלוגיות. תגיד לו, הרב מפרקי זה, המטרה זה, כאילו תסביר את זה באנלוגיה, ואז תרכיב את הסיפור שיוצא מזה. הרב מפרקי זה עוד דברים שאני עושה חוץ מזוגיות, דברים שעושים בהנאה. אוקיי. נניח חברים, נניח לעשות דברים, תרבות, כל מיני כאלה. ויש את הזוגיות שזה שריר מסוים. נניח זה השריר הספציפי מסוים, הזוגיות. ומה המטרה הכללית? המטרה הכללית היא לפתח את הזוגיות כמה שיותר. מטרה הכללית? זה מה שאמרנו, אמרנו למה המטרה הייתה. זה לא דומה. שיהיה גדול ויפה. לא, זה לא המטרה הכללית, זה המטרה הספציפית. המטרה הכללית זה פיתוח גוף. לא, תתרכז, זה שונה. המטרה הכללית זה פיתוח גוף.
בשביל הפיתוח גוף, אתה רוצה שהשריר הספציפי הזה יתפתח. זה לא אמרנו. למה? זה כל הסיפור מלכתחילה. שנייה. אם בן אדם אומר שלום, אני רוצה לעשות את השיר הזה, תפתח את השיר הזה, אין מה לדון. זה בכלל השאלה, אם אתה אומר, אני יש לי מטרה אחת בחיים, תפתח את שיר התאומים, אז תעבוד עליו, מה אתה רוצה בכלל? לא, הוא אמר, אני רוצה לפתח את הגוף, ושיר התאומים לא מתפתח. למה אני אומר? כי אם המטרה היא רק הזוגיות, אז מה קשור, הרב יפרקים מיותר, זה ברור שהוא מיותר. כי אתה במטרה שלך זוגיות, תשקיע בזוגיות ולא בשאר הדברים. אוקיי, מצאתי, הבנתי. אז המטרה הכללית היא שתהיה אוקיי, בסדר. אני נחפד בחיים. אוקיי, יפה. אוקיי, עכשיו. יש, כדי שיהיה לי הנאה בחיים נניח, חשבתי להשקיע בחברים. עשרה תחומים. משפחה, ועוד כל מיני דברים. פלוס סוגיות. עכשיו, באיזשהו שלב ראיתי שהפרופורציות בגוף, הפרופורציות בדברים האלה, פתאום שריר מסוים, שזה בעצם הזוגיות עצמה, זה משהו שמרגיש לי שצריך... אוקיי, יפה, ולכן אתה צריך לבודד אותו ולהשקיע ביותר, נכון, אבל מה פה הבעיה? לא, אתה תכף, אפשר להביא דוגמה יפה מזה, אבל יש פה בעיה, מה הבעיה? וכשאני אסביר את הבעיה, גם אולי כבר יקפוץ לך התשובה, כי ברב מפרקי, אתה הבאת דוגמה אחרת, אתה הבאת דוגמה לבן אדם שעושה, כאילו דוגמה מה שאני ומה שהבאת, היא דוגמה לבן אדם שעושה כמה תרגילים מבודדים, הוא מבודד את זה, מבודד את זה, מבודד את זה, מבודד את זה, ואז אחד מהתרגילים, ואז אחד מהשרירים מוזנח. אז אומרים לו, תשקיע יותר בתרגיל המבודד הזה. כי באנלוגיה, שיש לך הרי תרגיל רב מפרקי, זאת אומרת, תרגיל שבדיוק פה, שאתה משקיע במשפחה, משקיע בחברים, משקיע בעבודה. זה לא איפה פה הרב מפרקי. איפה פה בגלל התרגיל הרב מפרקי, הזנחת את הטווח תנועה של התרגיל המבודד? איפה פה בגלל זה שעבדת, הזנחת את הטווח תנועה של הזוגיות? זה לא קשור בכלל, זה שני תרגילים נפרדים. או שזה אולי דוגמה לא אחרת. הבנת? הבנתי. אז אמור לקפוץ לך התשובה, מיד. אז תמצא לי תרגיל רב מפרקי, תרגיל שמשלב את כאילו השקעה בזוגיות, פלוס השקעה בחברים, פלוס השקעה במשפחה, פלוס זה בתרגיל אחד. נראה לי מה שאתה מתכוון זה המקיף שלהם. רגע, אתה הבנת מה הבעיה בעלילה? הבעיה היא שפה זה הכל מבודד, נפרדות. נכון. ופה במקרה הספציפי שדיברנו על הכל ש... דיברנו על תרגיל אחד שעושה כמה מאה. תרגיל אחד זה מקבילי. יפה. אז מה כן אפשר להביא דוגמה? אז צריך למצוא דוגמה שבה נגיד אתה משקיע גם בזוגיות וגם בחברים ביחד. נגיד בא עם הבת זוג לחברים. נניח. אתה אומר, בוא נתפוס שני ציפורים במכה אחת, ותוך כדי גם נלך למסעדה בכלל. עשה גם שלוש ציפורים במכה אחת. נכון. נכון, ואז אתה אומר, אבל השקעתי בזוגיות. אתה אומר לבת זוג שלך, אבל השקעתי. אומר לך, לא, אבל תעשה את זה במבודד. נכון. בסדר, זה מצאנו דוגמה. יפה. יש דוגמה אחרת אולי. כן. אני אשר במפעל, אני צריך להגיע לרווחיות מסוימת, וכדי שנגיע לרווחיות הזו, אז יש חמישה גורמים שצריך להפעיל אותם. אז אם יש איזושהי רווחיות מסוימת, אני מגיע לאיזושהי רווחיות, אבל בסופו של דבר איזשהו גורם אחד לא תורם מספיק. אתה מסביר עוד פעם למה צריך, תראה, המהות של מה שאתה צריך למצוא פה היא כזאת. איפה יש, נגיד שאתה, יש לך חמישה גורמים. בשביל שהרווחות תקרה, צריך לדבר בחמשת הגורמים. עכשיו, זה ברור שאם לא, אם תזניח את אחד הגורמים, תהיה פחות רווחות. זה ברור. השאלה היא כזאת, כי בכושר יש לך דבר שנקרא תרגיל רב מפרקי. מה זה אומר? שאתה יכול במכה אחת לעשות כמה שרירים. ובגלל שאתה עושה את זה, אז לפעמים אחד מהשרירים מתאמץ פחות, או לא קיבל טווח תנועה מלא נגיד. איפה אצלך, שבתרגיל אחד, כאילו איפה יש תהליך אחד שהוא מכיל את כל התהליכים, ואומרים לך לא, תבודד את זה. טוב, יש תהליך ראשי מפעלי. יש תהליך ראשי מפעלי שאני מתחיל לעבוד חלקו. לא, אבל זה לא קשור, אנחנו מחפשים... אני אתן דוגמה נגיד מהנושא שלך. נגיד לדוגמה, נגיד אתה אומר, אני צריך בשביל שהעסק הצליח, נגיד שהעובדים יהיה להם יותר מוטיבציה. אז מה, אתה אומר, בוא נעשה שיחה מוטיבציה לכל העובדים. זה תרגיל רב מפרקי, מכה אחת כיסין את כולם. אני אומר לך, לא, אבל עכשיו אתה צריך לבודד את זה, לתפוס אחד אחד לדבר איתו. נכון? עכשיו ניכנס עוד פנימה. נגיד שאתה יודע שאתה צריך לתפוס אחד אחד. זה עדיין תרגיל רב מפרקי, למה? כי יש כל מיני נושאים ש... כי בתוך, אתה אומר, אני אדבר איתו באופן כללי וזה יחסה את הכל. לא, אתה צריך בעיה. עכשיו עוד ניכנס עוד יותר פנימה, נגיד אתה אומר, אני אדבר איתו על זה שהוא צריך לעבוד יותר טוב בתחום הזה והזה. זה גם רב מפרקי, למה? כי צריך להיכנס פנימה לדבר איתו על בעיות ספציפיות בתוך אותו דבר. אין מה, אני אדבר איתו על בעיות ספציפיות, יש עוד פנימה זה לנתח איתו למה זה קרה בכל דבר. אז
אתה מבין? עכשיו, מה החיסרון? החיסרון הוא שאז אתה צריך אינסוף זמן. ולכן עושים את ה... ולכן בסוף זה אחד על חשבון השני איכשהו. שזה העסקה מפוקפקת. מה בעצם המהות של ההיצע? המהות של ההיצע אומרת כזה דבר, תקשיב. אתה בשביל להשיג תוצאה, אתה צריך לעשות טווח תנועה, אבל צריך לעשות את המקסימום ביחס לדבר הספציפי שאתה רוצה. אם אתה רוצה ששריר אטומי יגדל, אתה צריך לעשות את טווח התנועה המלא, במקסימום מלא, משקל מלא, חזרה מלאה, מלא באותו שריר. עכשיו, אם לכאורה היינו יכולים להזניח את כל שאר השרירים והכל, לא הייתה שום שאלה, תעשה רק אותו כל יום, כל היום, ופתרנו את העניין. אבל אז על המצב אתה צריך עוד, ואז מה הוא אמר? אז מה שאנשים עושים לפעמים, הוא אומר, תראה, אין לי זמן להכל, אז בוא נעשה אחד שמכיל בתוכו כמה. ואז מה שהוא אומר, תשאי לב שכשאתה מכיל כמה, זה לפעמים, לא תמיד, זה ברור שבאופן יחסי שאתה עושה כמה, בשעון זה יצא לך פחות זמן, נגיד. אבל מצד שני אומר, תראה, לפעמים בגלל שאתה עושה כמה, אתה אומר, אבל עשיתי רגליים, מה הבעיה? הוא אומר, כן, אבל תשאי לב שברגל, כשעשית את התרגיל הזה, התאומים שלך לא התאמץ מספיק. נכון. זאת אומרת, תשאי לב שבגלל שניסית כאילו לקצר את הדרך, לא עברת את כל אחד מהחלקים של הדרך, לא עשית כל... זה כמו נגיד לדוגמה, נגיד מישהו בא, שוטף את הרצפה. שוטף אותו, אבל אומר, לא, אבל יש שם איזה נחלוך, צריך לשפשף אותו ספציפית, אתה לא יכול לדלג. קיצור, אין קומבינות. לא, יש, בסוף אתה צריך למצוא, נכון, אחד החשבון השני. עכשיו בוא ננסה, נגיד, למצוא משהו מהנושא שלנו. אני חשבתי, אגב, חשבתי בהקשר של ביודענו, סתם על קטע של קשרות. אוקיי. נניח להכשיר קבוצה שלמה של עופות, אתה צריך לעבור אחת אחת ולהכשיר אותה. במובן הזה. תלוי. עושים דברים כאלה, אם משלמים מספיק כסף לרבי, הוא מעביר את המפעל. כן. מה שאנחנו חושבים פה, כל מה שאנחנו לומדים פה, אפשר להגיד את הדבר הבא, שנניח שיש לך, אתה לומד פה כל מיני נושאים, אתה בא לחיים, אתה מנסה ליישם את מה שאתה לומד, על הבעיה הזו בחיים. אוקיי. Okay. עכשיו, אם הבעיה, אתה יכול לגשת בגישה כללית לבעיה ולפתור אותה, או כמו שכן או שלא, ומצד שני, אם אתה רוצה להיות כזה יותר חד בפתרון של הבעיה, אתה צריך ללכת ולהתאמן על הנושא שקשור למה שלמדת, נניח שכנוע. אתה צריך לשכנע שם, לך תלמד ותעשה רק את השכנוע. תסביר את זה עוד פעם. כאילו, אתה לומד פה איזושהי דרך חשיבה כללית, מחויבים, אפשריים וכו'. כשאתה בא לפתור בעיה בחיים, אתה הולך וניגש לפתרון הבעיה בגישה הכללית הזאת, אבל זה לא מספיק טוב, לפעמים אתה צריך להיכנס ולראות בדיוק מה הבעיה כדי לפתור אותה. כלומר, לקחת איזשהו דבר, נושא שלמדת פה, וליישם אותה פה, בבעיה הספציפית. בוא ניתן סתם, בוא ניתן, נגיד אתה אומר, נגיד אתה שלומד באופן כללי, ואז אתה אומר, ואיזה שלך איזה בעיה. ואז אתה אומר, אבל אתה עושה, הפתרון הוא כללי מדי. ולכן לך תחקור ספציפי את הנושא הספציפי. כן, כדי לצלוח בדיוק לפתרון הבעיה. מה המהות של מה שאתה אומר? זה נכון מה שאתה אומר, מה המהות של מה שאתה אומר? המהות של מה שאני אומר היא כזו שאתה לפעמים צריך לרדת בכמה דרגות לפירוט מסוים כדי ממש לפתור את הבעיה. אז בוא נגיד כזה דבר, נגיד בן אדם, נגיד רוצה, נגיד להיות מאושר, נניח, בסדר? ואז מזה הוא גוזר שהוא צריך נגיד להצמד לאמת, נניח, אוקיי? ואז הוא אומר, אני נצמד לאמת באופן כללי. נגיד, יש נגיד נצמד לאמת באופן כללי. בוא נגיד, בן אדם אומר, אני באופן כללי מבין שזה לא משנה, נניח. או אני באופן כללי מבין שבסוף ככה וככה, באופן כללי. עכשיו, לכאורה בבית מסוים, אין בעיה, הבנת באופן כללי, פתרנו את הבעיה. אבל לא תמיד זה עובד, לפעמים זה לא סוגר לך את הפינה. בן אדם, כן, אבל הנה, אני מבין את זה, אני מבין באופן כללי. אבל האם אתה יכול להסביר כל פרט ופרט למה זה ככה, או שיש לך איזה חוליות שהן חלשות? בוא נסביר עוד פעם. יש שרשרת, לא, נביא את זה מדימוי אחר, יש שרשרת. אתה רוצה שהשרשרת תוכל נגיד להחזיק 100 קילו, בסדר? שרשרת של חוליות, 100 קילו. השרשרת בנויה להחזיק 5 קילו כרגע, אתה רוצה שהיא תחזיק 100. אז מה אתה עושה? עובר חוליה חוליה, מחשל אותה, שתוכל להחזיק 100. ואז בן אדם נגיד עשה איזה תהליך, חישל הרבה מאוד חוליות, 90% מהחוליות יכולות להחזיק 100. והוא בא להחזיק, לא מחזיק 100, נופל.
אומר, למה? אבל עשיתי את התהליך, עשיתי מספר פעמים, וזה, וזה אומרים לו, אדוני, אבל יש חוליה אחת שמה שיכול להחזיק 99, לא 100. אתה צריך לעבור חוליה חוליה, לעשות ולידציה לכל חוליה בפני עצמה. כל אחד, לתפוס אותו, לבדוק אותו. אתה לא יכול, אין, תעשה אחד אחד, כל לכל 100, בינגו, כמו נפל לך כל בקזינו, אחד אחד, עכשיו זכית בפרס. עכשיו, אחד נגיד לדוגמה, כל שבוע נגיד היה מנחש שלושה מספרים של אלוטו, ארבע מספרים של אלוטו. אמר, אני כל שבוע מנחש ארבע, למה לא זוכה בראשון? הוא צריך לנחש את הכל, אי אפשר לנחש רק ארבע. עכשיו, אותו דבר גם פה, נגיד, בן אדם אומר, נגיד, אני רוצה נגיד להצמד לאמת, רוצה נגיד לראות את השכל שמע על השכל, רוצה להגיע למוחלט, מה שזה לא יהיה, למה הוא לא מצליח? אומר, הנה, אני עושה, למה לא מצליח? כי גם אם אתה מבין, נגיד באופן כללי שאין הבדל, וגם אם אתה כאילו יודע להסביר בשני משפטים שככה וככה, ואתה ישר רואה את ההפך, וזה לא מחויב, ואין הבדל בין השלהם, אבל אתה עשית תרגיל כללי מדי, שדילגת על כל השרים שבאמצע, אתה צריך לקחת חוליה חוליה, כל מחשבה, זה בפני עצמו, אתה יכול לראות את ההפך שלו, לא אבל אין הבדל בין השלהם, זה בפני עצמו, מה ההפך שלו? לא יודע, אז יפה, נפל הבניין, תמצא את ההפך, תמצא את ההפך, תמצא את ההפך, כשפעם אחת תראה את כל... פעם אחת שיהיה לך מחשבה אחת, זאת אומרת, גם אם ככה זה לא מחויב, גם אם ככה זה לא מחויב. הרי מה הרעיון של למצוא את ההפך? תיקח משהו, תראה למה הוא לא מחויב, אוקיי? אני אגיד, אתה אומר, אוקיי, נגיד, אתה לוקח רצון, אני מבין שזה לא מחויב, כי בסוף אני מת. אוקיי, ואם בסוף אתה לא מת, זה כן מחויב? גם אם בסוף אתה לא מת, זה לא מחויב. כי ככה וככה. אבל רגע, ואם זה לא זה, זה מחויב? לא, גם לא מחויב. כאילו, פעם אחת שזה יהיה מלא, זה לא מחויב בכלל. למה? כי מישהו אומר, זה לא מחויב, כי בסוף אני מת, נגיד, וכן, אבל אז באוטומטית קופץ למוח, אבל אתה לא בא, אבל... ואם בסוף אתה לא מת? לכן, זה לא עובד, אתה צריך פעם אחת את כל המשהו לעשות, גם אם ככה זה לא מחויב, וגם אם ככה זה לא מחויב, וגם נניח שככה, שלא יש שום נשאר, שום ספק. זה המבודד, זה התרגיל המבודד, כי אתה צריך להגיע פעם אחת שיהיה לך בינגו על כל השרים שעשית את המקסימום, נגיד פיתוח גוף אולטימטיבי, עשית את כל השרים במקסימום, אוקיי? אז נגיד, אתה אומר, נגיד פה, נגיד, בלהצמד למד, אתה צריך פעם אחת שכל המבנה של המחשבה שלך יהיה אמיתי. פעם אחת שכל מה שתחשוב יהיה אמיתי. נגיד, אני רואה קיר, שזה אמיתי. המילה אני רואה קיר. כאילו, כל המילים, לא כללי. מילה, מילה בדקת את כל היבטים, את כל ההקשרים. עכשיו, מה שכן, בסופו של דבר, במרכאות, אם פעם אחת הצלחת, אם פעם אחת מצאת את התרגיל, אז מה זה אומר? שיש תרגיל אולטימטיבי. שתרגיל אולטימטיבי הוא שאתה יכול לעשות בתרגיל אחד את כל השרירים במאמץ המקסימלי. עכשיו, לכאורה בגוף זה לא יכול לעבוד. למה זה לא יכול לעבוד? קודם כל, תיאורטית זה יכול לעבוד. אבל אז אתה צריך להפעיל לחץ שונה על כל שריר, כי יש שריר שטכנית הוא יכול להרים פחות משריר אחר, נגיד כי הוא יותר קטן, לדוגמה, לצורך העניין. זאת אומרת, נכון? ולכן אתה לא יכול לשים משקל... פיקס על כל השרירים במכה אחת, כן אפשרות, יש שריר שהוא מפרק קטן, אתה לא יכול להמיס עליו את כל המשקל שאתה שם על הגדול. אבל תיאורטית, אז התרגיל אולטימטיבי זה אומר למצוא את התרגיל, שהוא עושה את כל השרירים של הגוף, בטווח תנועה מלא שלהם, ושהוא מצליח גם לכל טווח, לכל שריר לתת את המה, את זה. אבל בנושא שלנו זה לא קשור, למה זה לא קשור? כי בנושא שלנו, כל המחשבות, אין מגבלה להצמד להם את זה בכל המחשבות, זה לא שונה, אין משקל. אמרתי את זה גם לא כזה. למה? גם כזה. כי יש הבדל, לדוגמה בדיוק דיברתי על העניין הזה, לבין המחויבים, לדוגמה מחויבים במובן הרגש, לבין מחויבים שהם יותר חיצוניים. אם לדעתי... מה מהות הטענה שלך? הטענה שלי שגם פה, במחשבות, יש מחשבות שהן חדשות יותר, ויש מחשבות מחויבות... אבל כל מחשבה אתה יכול לשאול עליה מי אמר שזה האמת, עד ללא יודע כלום, על כל מחשבה נגיד. אני מסכים איתך, אבל עד שאתה... באופן תיאורטי, יש מחשבות שהרבה יותר קל להטיל בהן ספק. אז אתה רוצה להגיד, יש שרים שיותר קל לפתח אותם, נניח. בסדר, אבל לא אמרתי את זה, אמרתי משהו אחר. לא, אבל זה אומר, מה זה קל יותר לפתח? פחות חזקים. לא, אבל שנייה, בפיזי... במובן של הטלת ספק. שנייה, בקטע הפיזי... כאילו אובייקטיבית, אתה לא יכול, נגיד לדוגמה, להמיס את אותו משקל על כל השרירים, אתה לא יכול. אין לך אפשרות, למה? כי פיזית זה שריר גדול וזה שריר קטן, אתה לא יכול לשים עליהם את אותו משקל. לעומת זאת בלהצמד להם, ולכן אתה לא יכול לעשות תרגיל אופטימלי, כאילו אם נגיד היו עושים מכונה, שמפעילה את כל השרירים של הגוף וטווח תנועה שמלא שלהם, מכווצת אותם, נגיד פושטת וזה מכווצת בת אחת הכל, עדיין היא לא הייתה יכולה לשים משקל קבוע לכל השרירים, הייתה צריכה לכל שריר לשים משקל אחר. אבל באתי להגיד שבנושא שלנו,
זה, לפי איך שאני מבין את זה, זה לא מחויב. למה? כי יש לך מחשבה, נגיד, האם זאת האמת, השאלה הזאת, בעוצמה המקסימלית שלה, היא יכולה להתלבש על כל המחשבות. אין, אתה לא צריך להגיד, לא, אבל פה אני צריך פחות משקל, פה יותר משקל. מה שאני בא להגיד... כי זה מספיק חזק. מה שאני בא להגיד, לא, אבל כן. מה שאני בא להגיד, שבסוף יש תרגיל אופטימלי. בסוף אתה אמור להגיע לתרגיל האופטימלי, שכשאתה שואל, שאתה בשאלה אחת, אתה יכול לחסות את כל הטווח שרירים, את כל העוצמות של זה. ואחרי שאתה עושה את זה, אז אתה לא צריך יותר לבודד שרירים. באופן יחסי. אתה יכול להגיד, כן, מי אמר, והכל נמחק. במכה אחת, ב-100%. לא צריך לבודד שריר, אבל עד שהגעת למצב שאתה יכול לשים את המשקל המקסימלי על כל המחשבות, זה כאילו כל השרירים, כי אם דוגמה נגיד, אנחנו אומרים, נגיד, השרירים מפעילים את הגוף, מזיזים את הגוף, זאת אומרת שהמחשבות מזיזות את הבן אדם, באנלוגיה, אוקיי? אז עד שמגיעים למצב שאתה יכול לשים משקל מקסימלי, כאילו אמת מקסימלית, כאילו נגיד שאמת זה משקולת, נגיד, במטאפורה, נגיד, אתה פה, ונגיד, מה האמת? אוקיי? נגיד, השאלה הזאת, לשים אותה במלוא המשקל על כל המחשבות, כי באופן יחסי, ביום-יום, יותר קל לבן אדם, נגיד, לשאול מה האמת על משהו שמישהו אחר אומר. מה האמת על דברים שהוא לא אכפת לו שזה יצא תשובה.